ימה, חוויית טבע מושלמת בימת הכנרת. חדש, פארק שייט לנהיגה עצמית, כאן בכנרת. באים, שתים, מתרעננים ומבקרים בעזרת האפליקציה שלנו בפינות הטבע הקסומות, הבזורות על שפת האגם. חוויימה. אז, הקיץ הזה מתרעננים, רק מים שמיים, חופים בטבע, זה וואו, זה חוויימה. חוויית טבע מושלמת בימת הכנרת. סירות מיועדות למשפחות ולקבוצות עד 7 אנשים.